Tell me that you love me, even if it's fake, cause I don't fucking care. שלום לכולם, כאן דניאל, והיום אני רוצה להתחיל משהו חדש, משהו קצת יותר שונה. אז בזמן החופשי שלי אני גיימר, אבל אני מאוד אוהב אנימה ובלהיות יותר ספציפי, דרגון בול סופר. אז החלטתי לעשות משהו חדש. בגלל שקהילת הדרגון בול בישראל היא די גדולה, ואני כבר ראיתי סרטונים ישראלים של דרגון בול, אם אלו היו תיאוריות או סרטוני דעה לגבי דרגון בול. ואני החלטתי לעשות את זה גם, בגלל שאני אוהב את הסדרה ואני ממש יכול לראות קהילה לא קטנה של דרגון בול בישראל. אז בלי מילים מיותרות, בואו ניגש לסרטון. סופר סאיין בלו, שילוב עוצמתי בין כוח אלי וכוח סייאני. השאלה הגדולה היא, כמה הוא חזק? לפני שאנחנו יכולים להבין את רמת הכוח של הצורה הזו, אנחנו צריכים להבין את הקונספט שמאחורי הצורה החזקה הזו. סופר סאיין בלו היא צורה החזקה ביותר של גוקו וווג'יטה, שילוב של קי סייאני עם קי אלי. למי שלא יודע, קי זה כוח. והקטע מאחורי הצורה היא שמתי שגוקו או וג'יטה בצורה הזו, הם יכולים לשלוט ברמת הקי שלהם, זאת אומרת ברמת הכוח. בצורה הזאת הם יכולים להתאים את עצמם ליריבים שלהם. הם יכולים להמניח את רמת הכוח והם יכולים להגביר אותה, כמובן עד גבול מסוים. יש להם שליטה מלאה בכוח שלהם. לא כמו סופר סאיין גוד שבמקרה הזה ראינו את גוקו בלי שליטה על הכוח שלו. אם תחשבו על הצבע האדום, אתם תחשבו על עוצמה, כעס, חוסר שליטה, אש. מה שמסביר למה סופר סאיין גוד מייצג כוח אדיר, אבל ללא שליטה. תחשבו עכשיו על הצבע הכחול. אתם תחשבו על רוגע, שליטה, זרימה. וזה מה שסופר סאיין בלו מייצג, שליטה מלאה בכוח. כדי להישאר בצורה הזו, גוקו ווג'יטה חייבים להיות רגועים ולא לאבד שליטה. למרות שזה לא נראה ככה שלפעמים יש רגעים שגוקו ווג'יטה ממש כועסים, אבל הם עדיין בצורה הזו. לדוגמה, הקאיוקן של גוקו. עכשיו שהזמנו את כל הקטע הזה הצידה, אפשר להתחיל להבין את הכוח של הצורה הזו. כרגע אין שום הכפלה של כוח לצורה הזו, אבל אנחנו יודעים שהיא ממש חזקה. ברעיון שנערך עם אקירה טוריאמה, יוצר הסדרה, הוא אמר בעצמו שאם אל הארס בירוס הוא 10, אז גוקו סופר סאיין גוד יהיה 6, וויס יהיה 15. 50% חזק יותר מבירוס. אז אם סופר סאיין גוד הוא 6, כמה יהיה בלו? כרגע אין לנו דרך לדעת בדיוק, אבל אנחנו יודעים שבלו יותר חזק מגוד. אני לדוגמה חושב שבלו אמור להיות 6.5, 7 בהשוואה לבירוס, כי אחרי הכל הצורה הזו נועדה לשליטה מלאה ברמת הכוח. בהתחלה שגוקו ווג'יטה מגלים את הצורה הזו ונלחמים נגד פריזה, הם לא בפוטנציאל מלא, כי הם עדיין לא רגילים אליה. אחר כך בסאגת יקום 6 בטורניר, הם כן נהיים חזקים יותר, אבל לא ברמה כזו שזה ישנה משהו, ממש בקטנה. אותו דבר קורה בסאגת טראנקס עתידי, אבל לפי דעתי טיפה יותר ממקודם. עכשיו, כשאנחנו בזמן הנוכחי לסדרה, סאגת הישרדות היקומים. אנחנו ראינו את גוקו אוסף חברים ולוחמים שילחמו לצידו בקרב. ראינו את גוקו נלחם בקרירין בצורת סופר סאיין בלו. אבל האם הצורה הזו הייתה נחוצה לקרב עם קרירין? לדעתי לא. ראינו בבירור שלגוקו הייתה את היד העליונה שבקרב. אבל עדיין, היה נראה כאילו קרירין עומד בקצב של גוקו, שהוא בסופר סאיין בלו. רבים מהקהילה לא האמינו שקרירין מתחזק כל כך, אבל הסיפור האמיתי הוא שהוא לא. כן, נכון, קרירין מתחזק ופיתח מהלך חדש שלפי דעתי יהיה ממש שימושי לתפוס לוחמים אחרים, מיקומים אחרים, שהם לא בפוקוס. אבל עדיין, קרירין לא מתקרב לכוח המלא של סופר סאיין בלו. מה שקרה בקרב הזה, זה שגוקו שמר את הכוח שלו, והוא לא נלחם בכוח מלא. הוא ידע שקרירין לא יכול להתמודד עם הכוח הזה, והוא המניח את הכוח שלו. וזה הקטע של סופר סאיין בלו. לגוקו ווג'יטה יש שליטה מלאה בכוח שלהם. כמה פרקים אחר כך, גוקו הולך לאי ששם נמצאות חיות בסכנת הכחדה, ומי ששומר עליהם הוא אנדרואיד מספר 17. בפרק הזה צוין לנו שמספר 17 התחזק הרבה מאוד, וכן, הוא באמת התחזק הרבה, אבל גם בקרב הזה, כשגוקו נלחם בצורה של סופר סאיין בלו, הוא החזיק את עצמו והרבה. הוא לא יצא בפול כוח כי הוא ידע שהוא יהרוג אותו. גם בפרק הזה, הקהילה השתגעה ולא האמינה שמספר 17 עומד בקצב של גוקו. בשלב מסוים של הקרב, גוקו שולח גל של קמהמהה לכיוון 17. מספר 17 מגן על עצמו עם סוג של מגן ירוק כזה, וחוסם את הקמהמהה של גוקו. ופה כל הקהילה שפחות מנוסה בסדרה התחילה להשתגע. לגוקו יש שליטה מלאה על הכוח שלו, וזה גם כולל את כל המהלכים שלו. הוא יכול להחליט כמה כוח הוא ייתן במכה. עכשיו אנחנו בהווה של הסדרה. עדיין אין לנו מושג מה היכולת המקסימלית של סופר סאיין בלו, כי אנחנו עדיין לא הגענו לסיום סאגה. אבל מתי שנסיים אותו, אני מאמין שיצא מידע חדש לגבי הצורה הזו. בכל מקרה, תודה רבה שצפיתם בסרטון. אם אהבתם תנו בלייק, ואם אתם חדשים בערוץ או שעדיין לא נרשמתם, אתם מוזמנים ללחוץ על כפתור הסאב. שוב, תודה רבה שצפיתם ונתראה בפעם הבאה. יאללה ביי.